מה קורה? ערוץ גושטן פליי, בוא נמשיך בזה, וואו. פעם שעברה היה פשוט. פעם שעברה פשוט היה מטורף. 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 נכנסנו לסירה פעם שעברה עם הנותם. עכשיו אמרתי, כן, יופי, יופי. יצור יצור היה מטורף ברמות מטורפות, אבל אם אתה תופס את השיטה איפה לברוח ממנו ואיך לרוץ ממנו, אז זה סבבה. רואה, גם היא בסירה, גם היא בסירה, שתיהן בסירות. אבל היא תבוא בטח אחרי זה שהיא תעזור לה. הנה הכלבה הזאת. היא תבוא אחרי, עכשיו היא תבוא, תביא לו את התרופות, תעזור לבחורה הזאת, ילך, תיקח אותם, ואז אלינה הזאת היא תבוא, להרוג את שתיהן, נראה לי. את החבר שלה. חבר שלה הכי טוב. ואז היא תראה את זה, ואז היא תלך לזאת לנקום בה. הנה, הכלב עוד חי, אז הכל בסדר. היי. אתה רוצה לטף אותו? זה בסדר. אתה רואה? עכשיו ידפוק לו ביס. No? Done. Siamno? You can go see her now if you want. Is she gonna be okay? Yeah, actually. Hey. They're just kids. In Brakila Dean. I know. What happened to us? Maybe we stop looking for the light. Maybe. I'm gonna go check on the girl. Okay. איזה שרירים יש לה, בונה, מטורפת. זה כל אדם שהיה פה. נו, מה עם היד? איפה היד? קחתו לה את היד. מזל. צף, אחות אותי שרוד עכשיו, עם יד כזאת אדומה, אין מצב שהייתה שרודת אפילו שבועיים. הזיום, היה בלגן, היה מתפשט על כל הגוף, וקטסטרופה, מה עכשיו? מה זה? פה היא בסדר, אתה רואה, פה כשהיא צעירה היא סבבה, היא לא מנופחת ולא שום דבר. כאילו מבחינת גופנית, היא לא, אין שרירים, אני כלום, אחר כך היא התחילה להתנפח, אבל פה קצת לאט לאט יש יותר יכולת פה. לאט לאט נהיה לה שרירים. איפה הולכת עוד פעם לאבא שלה? הכל בסדר. עכשיו הכל בסדר. עכשיו היא מרגישה טוב. מבסוט, אבא שלה מבסוט שהיא צילה. מה זה? סיאטל? יום שלוש. סיאטל? יום שלוש. קומי, קומי, קומי. מה עכשיו? מה עכשיו תמציא משחק? מה עכשיו תמציא זהו? כבר כל הדברים עשיתי. תרופות הבאתי, הכל הבאתי. מה עכשיו? ובאקווריום. Just me. What are you still doing up?
I was changing her bandages. Can't believe she's on her feet already. אני לא מאמינה שכבר היא הרגליים. Scars are tough. What are they fighting about? Fuck you, Yara. I wouldn't leave you behind. Love doesn't want to leave Seattle. Owen invited them to come to Santa Barbara. That is very Owen. I figured you'd have talked him out of going by now. Actually, I'm going with them. But not if you come. Ooh, you. What? He may fall for your little act with these kids, but I don't. There's nothing to fall for. Isaac's top scar killer suddenly had a change of heart. Nothing to do with Owen, right? I haven't always done the right thing. You're a piece of shit, Abby. You always have been. I'm done with you. My sempty toch. You want to do right by these kids? Get out of their lives before you screw them over too. לא יודע אם מעצבנת אותי הפרצוף שלה והתנועות שלהם מעצבנת אותי, אני לא יודע. כן, ככה בדיוק. דופק לי את זה בראש. אבל גם מצד שני, מה היא תעשה לה? תיתן לה מכות עכשיו, מה? זה שהיא מדברת ככה, מה לעשות? היא בהיריון גם מסכן. אבי? חוצה יפה. You okay? את בסדר? How's your arm? איך היד שלך? It's better than it was this morning. יותר טוב מה שהיה בבוקר היום. Love coming around? He will. Do you mind helping me look for him? מצבים כאלה זה בעיה. צריך להיות אחראי. אפוקליפסה זה הכי מפחיד שיש. אין שלטון, אין כלום. כל אחד עושה מה שבא לו. כל אחד אחרי. על עצמו, הוא ברח בטח. לב, come back here, please. ברח, נו, מה? Why doesn't Lev want to go to Santa Barbara? למה לב לא רוצה ללכת לסנטה ברברה? About what'll happen to her because of us. Should he be worried? He needs to focus on his own safety right now. What could happen to her? Sometimes parents are held responsible for their children's sins. But our mom is so devoted. Aquarium, זה חתיכת אקווריום גדול. Are there options for helping her? He can't convince her to leave. No one could. מסלול זה מגניב. אז שהקווריום היה בטח פעיל, שהיה פה מגניב, רצח. I'm sorry. Lev, come on out. Lev. Lev. הוא כבר מזמן לא פה, מה הסתבך? Lev, please come here. Lev. You know, I wonder if he saw this. He loves sharks. הוא אוהב קרישים. He loves sharks, but hates the ocean, huh? He really opened up to you. We bonded over our shared fear of dying. He said you were brave. He's a liar. I don't know how to thank you. And here you are. Lev! Are you in here? Akura. Hey, it's okay. Oh, okay. Oh, she just oh, wants oh. to play. Hey, girl. Let me. What you got there? She won't hurt you. Okay, watch. Oh.
Voss. Go get it, girl. תביא, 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 תביא. I think she wants you to throw it again. Okay, one more time. זה מצחיק את המון הזה. אם אני אזרוק... בוא לפה. אני רוצה שתזרקי. That doesn't seem like a good idea. למה לא? זרקי כבר מפגרת. She's not going to bite, right? היא לא תנשך אותך, מה הלחץ? Promise. תביא, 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 תביא. תביא לי, תביא לי. תעשי, תעשי, תזרקי, מה? לחוצה, תזרקי. איפה זרקת איזה מטאבלה? אם אני זרוק את זה לשם. We should keep looking for him. I think Sahi told us. Please. Avi. Avi. Now look at Zev. Oh, Zev, I left him at the lochot. הלכתי, מה אתה לחוץ? לב! הוא כבר מזמן לא פה. מה הוא עושה במקום? זל. היי, do you think maybe he could convince your mom? If she saw him like this, she'd strangle him with her bare hands. How much did he tell you? Not much. I heard some of your people calling him Willy. William is Willy. For a long time, I didn't understand why he was questioning the laws, the traditions. איזה סריטות יש לתרם אז? אבל פרצו שיש שריטות. זה סכין. חתכו אותה עם סכין. כמו הג'וקר נראית. I told him he had to keep it to himself. I was hoping he'd snap out of it. He seemed fine for a while. But then he shaved his head. Like one of the men. It was suicide. Is that when you ran? First I screamed at him. I hit him. צריכה עליו, הקטע אותו מזה שהוא גילח את הראש. איזה טיפשה הייתי. איזה טיפשה הייתי. אז הוא גילח את הראש, מה הבעיה? לא הבנתי, מה הקטע הזה? אסור גילח את הראש פה? אני רוצה קרחת, מה? זה שטויות. זה אח שלה, זה בן, או זכותו לגלח את הראש מלם, זה את הנקבה, בסדר. Shaved his head, I mean. Last week he got assigned his role in the community. He wanted to be a soldier like me, but they decided he was to be a wife to one of the elders. שתראו איזה קטלני עשו פה. Tradition. Poor kid. אז גלח את הראש, מה כל הסיפור הזה? או אל תגיד שצריך לחפש אותו עכשיו גם. Where is Santa Barbara? איפה סנטה ברברה? It's in California. אני נמצא בקליפורניה. Where's California? איפה קליפורניה? לפה למעלה. This is Seattle. This is Seattle. This is Santa Barbara. זה סנטה ברברה. או, זה בטיזינה. Island?
It's too small to see, but it would be up here. So far. כך רחוק, אה? מה חשבת? זה החושם אותה. ללכת עד לשם זה חתיכת דרך. תבין איפה אנחנו נמצאים. ו? מה את רוצה לעשות עליו? מה את רוצה לעשות עליו? לא הבנתי. מה, לקפוץ למטה? יאללה, בואי, הראיתי לך איפה סנטה ברברה, בואי נחפש את הבחור. חנות המשכרות? We can do better than these shirts. מה היא מחפשת לה? חולצה? ללבוש כאילו? מה? זה חום מלא את הפה. כל הפה הזה הוא יכול למלות בדגים ואז הוא אוכל אותם. מה זה? הרי ים. This is cute. See anything worthwhile? No. Keep looking. תמשיך לחפש. אולי נמצא משהו. לא הבנתי מה מחפשים עדיין, אבל מחפשים משהו. יכול להיות שמחפשים איזה מזכרת לתת לה? היא רוצה ללכת לסנטה ברברה הזאת? הנה, יש חוצות שקרשים, אחלה דבר. מאוד יפה. אני תלוקח. לא בא לה. פה יש גם מזכרות. הנה, זה למשל יפה. או הנה, זה על האבן. אבל איך תסחוב את כל זה? זה כל הקטע. אין כלום, תרציני. אי אפשר לקפוץ. אבל זה עם התמנון עשו את זה מגניב. איך עם הזרות הוא יוצא טרק טרק. זוזי. פה מה יש? סגור. או, הנה. קריש. זה מה שאני נתת לה? הנה, קריש בשביל ההוא. מה עם זה? זה מושלם. Smells wrong, you know. You're a good person. What? בן אדם טוב. You don't know me. את לא מכירה אותי. I know. לא בטח שאת לא מכירה אותה. Abby. Abby. Will you stop stealing my stuff, please? אתה תפסיק לגנוב את הדברים שלי, בבקשה. Everything in the aquarium. Yeah, well, my aquarium, my stuff. I was kidding. Take whatever you want. You can't. Have you seen Lev? Yeah. He's down that hallway. Can I talk to you? I'll catch up. Okay. She couldn't tell I was joking. I suck with kids. Yeah. They really like you, though. So, אז מה קורה? Come to Santa Barbara, right? את באה לסנטה ברברה, נכון? I can't. אני לא יכולה. You know why. אתה יודע למה. We can figure this out. It's too late. No, it isn't. I know. איך תפתור את זה? מה תהיה גם איתה וגם איתה? היא מטומטם. I know. We can choose to be happy. Happy. We're allowed to be happy. You hear that? שמעת את זה? מה עכשיו? מה עכשיו צץ? מה עכשיו צץ שם פתאום? מה עכשיו צץ שם? איזה אבא. איזה אבא. He's going after her.
הולך אחרי, רמי. She's gonna kill him, Abby. עוד משימות סתם בלי קשר שצריך עליך. Few hours. We'll head him off. We'll grab a boat from the marina. Hey, she just had surgery. I'm fine. How else am I gonna find him? I'll go with you. הנה, הולכת ושתי נשארים פה. They're heading to the fucking island. Exactly. I'm not gonna let her go by herself. Actually, you are. I can help. Yeah, by staying here and fixing the fucking sailboat. Get your priorities straight. Yara, let's go. זה את רואה, הם ברחו ובדיוק זאת היא באה לפה. הם התחילו לרוב פה, הם התחילו לריר, עד הבאים האלה, שתי אלה, הנה, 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 עכשיו זהו, יפה. עכשיו הכל ברור. There's the marina. How you doing? איך את מרגישה? I'm good. אני בסדר. Okay. אבל כל הבאסה שלי לא יכולה לעזור לי עכשיו עם יד פצועה. יש לה נשק. בקיצור, תראה זהו, הם הלכו. הם הלכו מהאקווריום. We docked some of our boats there. Okay. בצד שני בטוח, יש משהו בטוח, יש משהו בצד שני. הם הולכים מפה, ואז זאת היא, אלני, אז זאת היא באה לפה, ויורגת את שתיהם, ואחר כך שהיא חוזרת, היא מגלה שהוא מת. ואז היא מתעצבנת והולכת לחפש אותם. ככה זה היה. ככה זה היה בטוח. ההוא ברח, מה שתילך, נו, מה הלחץ? למה היא צריכה לרוץ אחריו? זהו, מה? או, מה זה הקפיצה הזאת? I'm making that. ו? צריך לקפוץ את זה? מה צריך לעשות? מה עושים? יש דרך לרדת את זה עכשיו? מפה מהמעלית? אהה. Here. I've got you. זאת עם יד אחת, קופצת, פה. Let's go. קדימה, בוא נלך. נו, תראי. Careful. בזהירות. בזהירות. הופ. איך מסתובבת ככה עם יד אחת, תראה מה זה. איזה כוח יש לי. There are blind spots along the coast we can boat into. From there we'll follow back roads. They're safe? Safest option we have. Any chance Lev is going to change his mind? None. איזה somewhere. בטוח, מה בטוח פה, מה בטוח? Does he get what he's walking into? I thought he did. He's got a soft spot for him. פה לא מחביא כלום. כלבים, בטוח מחביא משהו. Yeah, well, oh, she wants רגע, רגע, את רצה פה, יש פה מלא דברים לקחת. יותר מדי מפיות יש. הנה, כבר מכינים אותך לדברים. תראה, כבר מכינים אותך. כבר מכינים אותך. לא צוחק איתך. כבר מכינים אותך פה לכל מיני דברים. דבר ראשון, זה. אין לי בכלל. דבר שני, זה. למקרה חום שיהיה. וזה, אני שמתי לב שיש הרבה כאלה בזמן. אופה, יש פה אני יכול לרגע, רגע. שמתי לב בזמן האחרון שיש הרבה כאלה. זה נותן לי, אני לא רוצה לעשות את זה. מה? רוצים פה משהו או מה? Down this way. מפה. אנחנו כל המים עומדים, כל הגועל נפש שיש פה, תסתכל, זה בלגן יש פה. עם קצף, מים עם קצף כבר, לא אוכל אותו. תשתמשו לך, תשתמשו לך. פה מה יש? אופה, אופה, אופה. כמעט פספסת, כמעט פספסת. אם מביאים לך את הדברים האלה, זאת אומרת שזומבי, יהיו פה זומבי.
האש נגד הזומבים כן סבבה, נגד האנשים לא נראה לי שזה הגיוני. משתמש עם האש נגד האנשים לא נראה לי שזה הריאלי בי. איפה היא? אבי! מה קורה? מצאת משהו? איך מצאת את זה? זוזי, תעזבי את עם יד אחת, איך את רוצה לפתוח את זה בכלל? איך את חושבת על זה בכלל? קדימה, קדימה. תראה, אני פה, אני פה. רגע, רגע. הם תמיד מחביאים בכל המקומות כאלה, לא צפויים כל מיני דברים, אתה מבין? בכוונה עושים את זה. מה יש לך, אני פה. כל זה בשביל להגיע לסירה? או מה? או למרינה? לא, אנחנו צריכים, מנסים להגיע למרינה בשביל לקחת, בשביל לקחת סירה. לא. הם רוצים ללכת מסביב, לעלות על הכביש? עכשיו יבואו השחקנים. רגע, מה יש לי בנשקים? שאטגן, דבר ראשון שאטגן, להעביר אותו לחסב הקשת, זה זה, פה, יש לי שתי כדורים. למה אני לא יכול לעשות חיצים? לעלות למעלה? רגע, פה מה יש? סגו. חכי שנייה עד שמטפסת לזה. יש לי פה מלא דברים שאני צריך לעשות. או, אתה רואה, עזרה ראשונה, יש פה עזרה ראשונה מלא. מה זה? חכי, אני פה שנייה לוקח כמה דברים ואני בא, תדאג. בוא נאסוף המשחק ואני עדיין יכול לשדרג את הדברים. יכול להיות שזה לא הסוף? כמה עברי תחסים יכולים למשוך את זה? זה לקראת הסוף בטוח, כי כמה אפשר למשוך? הנה, הרי אותו. שרי. שרי לרצפים. לא במצב הזה. זאת עכשיו נהיה מלחמת נראה לי. היא עכשיו עולה למעלה, לקחת סירה ולהביא את הסירה לפה. או, יריות יריות שם, מה זה? מי נלחם ככה? עם מי נלחמים ככה? מי נלחם עם מי לא ברור בינתיים? יכול להיות שזאת אבי הזאת. לא אבי, אבי לא אבי, זה השנייה. מלחמת פה עם מישהו עכשיו. בינתיים לא רואים כלום. מי זה הבא הזה? מאיפה פצצת פה? Sniper's a fucking bro. What are you doing out here? The boats. We were supposed to hit the island tonight. Then this pendejo showed up. I sent the guy to call for help. Backup should be on the way. Should be. I need one of those boats. Now. Why? Ask me later. Then I guess you're gonna help me take this guy out. Let's do it.
תמיד איכשהו מסתבכת, תמיד איכשהו היא מצליחה להסתבך. Stay low! זה אני יודע, מה אתה מספר לי? He killed my whole fucking team! Don't worry, we'll get him. בוא נלך על זה. Hey, stay down! Oh, whoa, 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 whoa. Jesus, that guy's fast! No shit. לא, איתו אי אפשר לשחק. What is trespassers? The last few days, they came out of nowhere. They're hitting us hard. Why? Don't know. מה אתה יורך? חכה רגע. איך אתה הצלחת להגיע לשם? אתה נטומטם. לא יודע לנרוץ. עד שם. I'm moving up. זה כבר יהיה אבלה. אוקיי? נאו. סאבלה. אני אומר לרוץ, היא לא רצה. קחי את זה כבר. עכשיו לאן? יורה בלי סוף. בוא נמריד חזק. הוא מוריד חזק. למה לא יהיו לו פוגעים בו? What next? מה עכשיו? רעיון טוב. לאן? לרוץ. לספסל? לתחנת לפח? מפה. יאללה, יאללה, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר. זה מחסום, קטלני. זה גז אבל. את בקטע? אוקיי, מה אתה רוצה לעשות? צריך להגיע לאן? לשם? אתה יודע שזה גז. אנחנו מתחבר. Let's get inside there. How? Use that tarp of cover. Push it across the street. רוצי, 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 רוצי. כלב. למה איתם משימות כאלה, כל הזמן קשות כאלה? סובכות. תביא לי כאלה פטיש יופי.
למה המשימות איתה כאלה קשות? משהו לא נורמלי. יותר מדי זה של אש. נותנים למה? או, פה הולך להיות קרב רציני אם יש לך כל כך הרבה תחמושת. שש כאלה, בסדר, זה נשאיר לאחר כך, לך תדע פתאום לקפוץ פה איזה בוס עכשיו או משהו. מני. מני, תן יד, מני. אל תישן. שייך אותם מהמפגרת. He's luring them to us. Get ready. עוזר להם עם זה. איזה טיפש הוא. איזה טיפש הוא, תראה. רגע, רגע. חמור, תראה בו כבר, תראה בו כבר, תעשה משהו. לא סתם נתנו לך את האש. איפה הוא? סך אותך. טוב מאוד. שעוד דביים. איך פגעת בי? משימות איתם, מה זה קשור? כל הזמן יש משהו.
can't wait to get my hands on this guy. המשימות איתה תמיד מעצבנות, רצח הם פי שתיים יותר קשות מהזאת. מהמשימות של הרגילה. וואו, חכה שנייה, אתה צריך לראות אם יש פה כדורים, יש פה איזה משהו, תחמושת. חמש כדורים. הלכת עם האש? מה אתה רוצה? מה? אני לא עכשיו פה על הדלת. לך, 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 לך. Where did he go? He couldn't have gone far. דנו על החלך לאנשו. זה ולמד. Down! Damn it! אסך אותך. הנשק הזה מרחוק הוא לא טוב. זבל מפה, הוא עמד פה וירם. אבל איך הוא רואה בכלל? לא רואים פה כלום עם כל הרפל הזה. או, זורק רימונים, יופי, תן לי, תעשה, תעשה שם. אני פה אסתכל רגע, יש פה משהו. אין פה כלום. מה איך יכול להיות דבר כזה שאין פה כלום? איפה הם כבר ברחו כל כך מהר? איפה הוא? איפה השני? זה שלי. היינו. סאמק, איך הוא קורא? רואו? תפל בו, תפל בו. הנה, הנה, הנה. I've lost him. There he is. Push in. סזרת. זה היה, הברחתם אותו, תרופו מפה. מני, תן יד כבר, תן כבר יד אחותך, תן יד. איזה צלף תחמן זה? זה דבר שטגן, דבר ראשון שטגן. כדורים.
אחד כזה דחוף? זה דבר ראשון שאת גנח. זה בוס, הסוג של בוס, עוד פעם. כוסח אותך, איפה באת? לא רואים אותו. צריך לקלוט אותו רק, איפה הוא? זה בוס, אני אומר לך, זה בוס. איפה? איפה התחמן הזה? מסבחוץ? כן, הוא יוצא בחוץ. מי זה? זהו. זהו, זה הצלף שהם אמרו. איזה פסט. אבל לא, לא הרגו אותו. נשאר בחיים. זה הצלף שהם דיברו עליו. מאיפה באת את לפה? מי זה היה? איזה זל. זה לא משנה. בכלל שכחתי ממנו. אח של ג'ויל זה. בעצם כל החברים של המלך. זהו, בקיצור, עד לפה. את זה נראה בהמשך, ונתראה. יהיה לו...